תודה שחזרתם אלינו, עוד עדכונים, משפטיים, פוליטיים. ועכשיו על רמת הגולן, אל תירוד יוצא דופן משם, שדות מוקשים מפונים, כך זה נראה בימים האלה. זה לא סרט, זו רמת הגולן בימים האלה, ושרון חדד הוא ראש רלפ"מ, רשות לפינוי מוקשים. שלום שרון. שלום וברכה. תאר לי איפה בדיוק אתה עומד עכשיו, והאם זה נקי לגמרי שם, מאחוריך. כן, אנחנו נמצאים סמוך לשדה מוקשים שהרמנו אותו שבוע שעבר. אנחנו פינינו את השדה מוקשים, את השדה מוקשים ישראלי שצה"ל הניח אותו אחרי מלחמת יום הכיפורים. ושבוע שעבר פינינו את שדה המוקשים, וכמובן פיצצנו אותו, זה מה שראיתם בסרטונים שהופיעו באתר האינטרנט השונים. כן, ואלה מוקשים רק של צה"ל או גם של סורים? אתה יודע, לכל מוקש יש סיפור, אם הוא היה יכול לדבר, יש פה חתיכת היסטוריה בשדות האלה. כן, השדה המוקשים הזה זה שדה מוקשים ישראלי, צה"ל הניח אותו בעבר בגבול סוריה. זה שדה מוקשים שחודש במעלה השנים, השדה המוקשים האחרונים פה הונחו בשנות ה-90, וזהו. אתם מתכננים עוד הרבה פעילות כזאת בחודשים הקרובים? כמה מוקשים עוד לפנינו? אילו שטחים עוד ישוחררו בעצם? אז יש לנו בתוכנית העבודה ב-2023 אתרי פינוי מים המלח עד הגולן. אנחנו בתחילת האביב אמורים לעבוד בשני אתרים ברמת הגולן, סמוך לעין זיוון וסמוך לאזור צומת בית המכס באתרי פינוי שונים. אנחנו אמורים להמשיך את הפרויקט הזה, אנחנו עוצרים אותו עכשיו בגלל כניסת החורף וממשיכים אותו לאחר החורף, ליציאת החורף. אנחנו מפנים שדות מוקשים סמוך לאביטל, יש שם ציר של סובב גולן שסמוך אליו שדות מוקשים שמסכנים את המטיילים בציר, אז אנחנו מפנים את שדות המוקשים שם. וכמובן אנחנו עושים פעילות במרכז הארץ, אנחנו מפה יורדים משבוע הבא לבקעת הירדן, הולכים לפנות שדות מוקשים בבקעת הירדן. ואנחנו גם מפנים שטחי נפלים. אנחנו, הרי הרלפ"מ קיבלה סמכות לפנות גם שדות מוקשים וגם שטחי של צה"ל, שטחים שהצבא החליט שהוא לא צריך אותם יותר והוא ויתר עליהם לטובת האוכלוסייה. אז אנחנו כרגע מפנים שטחי נפלים כאלה סמוך לדימונה, ואנחנו, הפרויקט הבא שלנו זה לפנות 1,500 דונם לטובת הרחבת היישוב ירוחם. וואו, לא יודע. ולמה זה לוקח כל כך הרבה זמן? אתה יודע, מלחמת ששת הימים הייתה כבר לפני איזה כמה שנים, למשל שם מאחוריך. א', במדינת ישראל יש הרבה שדות מוקשים, אנחנו מדברים על קרוב ל-250,000 דונם, שזה אמר. וואו, איזה מגיע. וצריך להבין שצה"ל הגדיר כ-100,000 מתוכם. תהליך פינוי שדה המוקשים זה תהליך מורכב מאוד, כמובן מסוכן. לכל שדה מוקשים צריך להבין איך הוא נראה, איך הוא מתנהג, סוג המוקשים, עומק המוקשים, הטופוגרפיה, התחזית, ואליו בונים תוכנית פינוי, ובהתאם לזה אנחנו יוצאים למכרזים לחברת פינוי וחברת פיקוח. אוקיי. תהליך הפינוי לוקח המון זמן, כמובן גם שהמשאבים מוגבלים, ואנחנו מצליחים לעמוד בסביבות 400-500 טונה בשנה. אוקיי, שרון חדד, תודה רבה ותשמרו על עצמכם שם בפיצוצים. תודה. תודה רבה, סיוון, יום טוב. היום לפני 78 שנים יצא נער צעיר לצעדת המאבק כל שנה באכילת מנת פלאפל כשעוד ועוד אנשים מצטרפים אליו. מגן דוד והנוער המצוין שלו פועלים למען ניצולי השואה. היום הזה הוא מאוד מאוד חשוב. שלום, דוגו לייטנר, בן 93. שלום סיוון. איך אתה מרגיש ביום הזה? אני אגיד לך, מרגיש טוב כל השנה, אני ברוך השם מרגיש טוב. ביום הזה ודאי עוד יותר שאני מרגיש את האחדות של העם. אחדות של העם, כי יש נער אחד, בן 14-15, שיוצא לצעדת המוות באושוויץ ביום הזה, ה-18 בינואר, וכשאתה ניצל ועולה לארץ, זה הופך ליום הפלאפל הפרטי שלך, נכון? כן, זה לא הפרטי, זה נהפך לכל עם ישראל.
נכון. תספר לנו את המנת פלאפל הראשונה שהתחילה את כל המבצע הזה. איפה זה היה? איך הרגשת? בעצם כל המבצע שאני ילד 14.5 מפנים את בירקנו, הרוסים כבר נמצאים בסביבה, והיום לפני 78 שנים יוצאים כ60,000 אנשים לבירקנו, קור נוראי, 18 מעלות מינוס, בלי בגדים, מילא בלי אוכל ובלי שתייה, בדרך אני נרדם ואני חולה ואני בוכה. על מה אני בוכה? אני בוכה על זה שאימא שלי שלחה אותי לבית הספר, ואימא שלי תמיד סיפרה כמה טוב בארץ ישראל. כל כך טוב, אנחנו בקרוב נעלה לארץ ישראל, שבירקנו לחמניות גדולות על העצים. ועל זה אני חולים במצעד המוות שאני יוצא מבירקנו. וזה יום של אהבה, של שמחה, בעיקר יום של איחוד, שכולנו זוכרים את אותם מניות אלפים שנפלו בדרך ולא שרדו כמוני. אתה אכלת היום פלאפל עם נשיא המדינה, ואתה רואה את התמונות מכל העולם. יהודים, מצרפת, בדובאי אכלו היום פלאפל, בארצות הברית, כי זה הסיפור הפרטי שלך, הוא הסיפור הלאומי שלנו, ואנשים ממש מקדישים, אומרים שהם אוכלים את הפלאפל וחושבים על הסבא או על הסבתא שלהם. מאיפה כוחות החיים של כל הדור הזה שלכם? לא רק לאכול פלאפל, אלא לחיות ולבנות. אגיד לך, את הכוח שלי, קודם כל נותנת לי האישה שלי, המשפחה שלי, התלמידים, החיילים שאני מספר להם. אני נותן בהם כוח, והם מחזירים לי כוח אדיר. מחזירים לי. אז דוגו, אנחנו גם כאן באולפן ברשותך ניקח כדור פלאפל, וראיתי ברשתות כל אחד מקדיש או מדבר או נזכר, אז גם אני רואה אותך, מזכיר לי סבתא שלי, סבתא עדה, גם ניצולת שואה, שבנתה את החיים מחדש, ממסלול מאוד מאוד דומה. אז הנה, אתה רוצה גם לאכול פלאפל בצד שלך, או שאני אוכל בלי לבד? בסדר. עוד בקשר עם הפלאפל, רק כדאי לך לדעת דבר אחד. כן. למה אוכלים פלאפל? פלאפל אוכלים שני טעים. והירושלמים אומרים, אוכלים פלאפל שפלאפל גימטריה ירושלים. אז זה לא מסתדר, אז מה עושים? מה עושים? אוכלים עוד פלאפל. מצוין. ניתן לאכול פלאפל כמה שרוצים, הפלאפל לא משמין. מי שאוכל אותו. אני מסיים בדרך כלל כל סיפור שלי עם תלמידים שאני אומר עם ישראל חי, זה הכי חשוב. אז עם ישראל חי ואוכל היום פלאפל. דוגו, הנה גם אנחנו נצטרף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אמן, אמן, לחיים, לחיים. אתה להגיד לחיים גם על הפלאפל. את זה עוד לא היה לי, פרד עם מרואיין בפה מלא פלאפל, את זה עוד לא היה לי. דוגו לייטנר, תודה, עוד הרבה שנים. תודה רבה. תודה לך. אנחנו יוצאים להפסק.